אחד הפתרונות של השולחן להפיכה השיפוטית הוא פסקת ההתגברות. קביעה שאם בית המשפט ביטל חוק, הכנסת תוכל לבטל את הביטול. במציאות הרעיון הזה מסוכן מאוד לדמוקרטיה הישראלית, והוא צפוי לחזק מאוד את השופטים. זה נשמע הגיוני רק אם שוכחים שבמצב החוקי הנוכחי, לבית המשפט בכלל אין סמכות לבטל חוקים. בפועל פסקת ההתגברות תיתן לשופטים בפעם הראשונה באופן רשמי את הסמכות לבטל חוקים. אבל כבר אמרנו שברגע שבית המשפט שם את עצמו מעל החוק, אין חוק שיכול לו. אם יחוקקו את פסקת ההתגברות, בית המשפט יגיד לכנסת תודה רבה שנתת לי את הסמכות לבטל חוקים. לגבי הסעיף הזה שמסמיך אותך לבטל ביטולים, ובכן, הוא סותר את עקרונות היסוד של השיטה או שקר כלשהו. תראו, כדי שהכנסת תוכל לגבש רוב של 61 ח"כים כדי לבטל ביטול של חוק על ידי בית המשפט, הקואליציה תצטרך לנהל מסע ומתן של פשרות בין המרכיבים השונים שלה. כדי לבטל את החוק, שופט בסך הכל צריך לקום בבוקר ולהחליט שזה מה שהוא רוצה לעשות היום. בית המשפט יכול לבטל את פסקת ההתגברות. הוא יכול לבטל פעולת התגברות מסוימת. הוא יכול להתעלם מהחוק שהכנסת ביטלה, בדיוק כמו שהוא מתעלם לדוגמה מחוק הלאום. הוא גם יכול לפרש את החוק בניגוד מפורש ללשונו, או סתם לפסוק בניגוד לחוק כי בא לו וכי הוא יכול, כמו שהוא עושה יום-יום בכל הערכאות. פסקת ההתגברות רק תחזק את השופטים, אסור לחוקק אותה. במקום פסקת ההתגברות צריך פשוט להתגבר. כשבית המשפט מתיימר לבטל חוק, הוא מוציא פסק דין לא חוקי. אין תוקף לפסק דין לא חוקי. פשוט, לא מצייתים.